שלום לכולם, צהריים טובים. כמו שאתם יכולים לראות, אני מטפס עכשיו על צלע הכרמל. מאחורי אפשר לראות את הנוף של חוף הכרמל. שעה עכשיו 1 בצהריים, ממש חם לי. אני הולך לטפס עכשיו, למצוא איזה אזור נחמד להקים את העמדה שנמצאת על הגב שלי כרגע, וזהו, ולרדת למטה בשלום. טוב, זה האזור שאני הולך להתמקם בו. פה אני הולך להקים את העמדה. קצת בשיפוע. תצפית טובה.